הלו. כן. שלום. שלום רב. בקשר לאוטו באינטרנט. איזה רכב? לאן אני מגיע? מספר. אתה מגיע לאילן, אבל איזה רכב? רגע, הלו, רגע. זזה! דאבה פה. תראה פורשה טורבו. כן. מה אתה רוצה לדעת? תביא קצת פרטים על אוטו. יש לך את כל הפרטים באתר. אתה מוכר אוטו זה? כן. איך קוראים אותך? עם מי אני מדבר? עם- מה קוראים לך? זזה. אוקיי. איפה אתה גר? רגע, מה, אני פה בתעודת זהות? מה זה, איפה אתה גר? לא, אני שואל. אני גר בתל אביב, ממסעדת זזה, מכיר? לא. המסעדה שלנו, גרוזיה, פה בתל אביב. גרוזיניה הקטנה, אתה לא מכיר? לא מכיר. אתה בעלים של רכב? אתה מוכר אוטו זה? לא, אני לא הבעלים, אצלי מפרסמים, זה חברי מועדון, והם מפרסמים אצלי את המכוניות שלהם. איזה מועדון זה? זה מועדון טורבו מגזין, יש לנו מגזין למכוניות ספורט ויוקרה. מכוניות שלך? לא, זה מכוניות של חברי מועדון. ואתה מה? יש מגזין למכוניות ספורט ויוקרה. זה אוטו שמפרסם. מגזין שלך. כן. אז תגיד, בסדר. כמה רוצה על אותו פורש? כמה? זה לבן שלי, בן 20. בן 20 אתה רוצה להביא לו פורש טורבו? למה לא נשמה? בסדר, אם אתה רוצה, אין בעיה. האוטו אנחנו רוצים 600, 620. איזה שנה אוטו? 2008, אוטו חדש. שמור כמו חדש. זה גרסה עם 500 קורסוס, נכון? כן. רגע, אני מביא ילד שלי, רגע, תדבר איתו, טוב? אין בעיה. רגע. זזה! דבר פה, זזה! זזה! טוב, איפה יכול בא לראות אותו? בתל אביב. סליחה? אם אתה רציני, אתה... רוצה עכשיו לבוא לראות אוטו, עכשיו, עם כסף. אני לא... איך קוראים אותך, חמוד? אילן. אילן חמודי, תקשיב, אנחנו באים מגרוזיה, אנחנו לא משחקים. אין בעיה, אין בעיה. אתה קצת מזלזל, מדבר, מאיפה אתה... חס וחלילה, אני לא מזהה. איך קוראים לך, זזה? ומה הטלפון שלך? איך אני פשוט לדבר? אני יש טלפון שלך, אני בא אליך, תגיד איפה לבוא עכשיו. אין בעיה, רק תגיד לי מה הטלפון שלך. טלפון שלי חסוי, יש קצת בעיה עם חוק במדינה. יש אפשרות לקנות אותו במזומן, כסף? הלו? אני חושב שכן. הקטע הוא שאני צריך את הטלפון שלך לחזור אליך, אני פשוט צריך לדבר עם הבן אדם. אז אני חוזר אליך, תן לי אתה מתי לחזור, אני חוזרת, אין בעיה. תיתן לי טלפון של בן אדם, חמוד, תביא טלפון, איך קוראים? לא, זה עובר דרכי, זה לא דרך הבן אדם. אני נותן לך קומיסיון, אני לא דואג. בסדר, אבל אני צריך לדבר עם הבן אדם, חמוד. אני אדבר עם הבן אדם. רגע, מותק, למה, אתה אל תקרא, בן כמה אתה חמודי שאתה קורא לי חמוד? כולם חמודים, אנחנו כולם... לא, אני לא חמוד, אני יכול להיות אבא שלך, מותק, אני בן 60. כן, תודה רבה, אל תקרא לי חמוד בבקשה, אני מבקש. אצלנו כבוד זה, אתה יודע, כבוד אצלנו בעדה זה משהו, זה בעיה, אתה בבעיה. גם אצלי, אני נותן כבוד לכולם, אני נותן כבוד לכולם. בסדר, טוב, אתה מתי להתקשר אליך? כספים לך 10 דקות, אני אתן לדבר בן אדם, טוב? בסדר. טוב, תודה. הלו.
ערב טוב. הלו, כן, אילן, כן, שלום, זה זזה. כן, ערב טוב. ערב טוב. אני חוזר אליך. כן, אתה שומע, אני התקשרתי לבן אדם, מצד אחד הוא ענה לי רגע והיה לו איזה בן אדם איתו, ולא יודע אם זה אפשרי היום, כי הוא נוסע לאיזה חתונה, לא יודע מה. אז מתי אפשר לבוא לראות אותו? אני לא יודע, אני צריך להתקשר אליו, לשאול מחר הוא עובד, לא יודע. אני אתקשר אליו, בגלל זה אמרתי לך, תן לי טלפון, כי אי אפשר. אין אבל תקשיב רגע, אתה לא מבין הבנת מקרא, כן? אוקיי. אני אמרתי יש בעיה עם טלפון. הבנתי. אתה הולך ראש בקיר. לא, הבנתי. אתה רוצה בלגן. אתה רוצה בלגן עם משפחה. איזה משפחה? משפחה שלי. לא, חס וחלילה. אני אומר, יש בעיה עם טלפון, יש בעיה כרגע. הבנתי. רגע, הבן שלי אומר יש גם... דאדה, לאן שברה? אומר גם יש עוד אוטו למכירה באינטרנט. תראה, בן שלי מתחתן שבוע הבא, כן? יופי, מזל טוב. תודה רבה. קלה יפה מרוסיה, הבאנו משהו יפה. בן שלי מתחתן, רוצים אוטו חזק, הוא כרגע נוסע מרצדס 500, כן? אבל אותו לא חזק, לא חזק אוטו. רוצים משהו חזק יותר. בילד. אז בילד הוא אמר יש שברולט, אני לא אוהב שברולט, למה? אתה יודע אותו אמריקאי, זה... אתה יודע, אנחנו אוהבים גרמני חזק. מה אתה אומר על השברולט, הוא אומר באינטרנט יש? שברולט זה אוטו חזק? זה בטיחותי כמו מרצדס? לא. זה בטיחות נייט בנה. הכי טוב מרצדס. יש שם מרצדס במכירה, אצלך שם באיזה. אצלי לא, אין לי מרצדס. הבנתי. כרגע אין לי מרצדס. אז מתי אפשר לבוא לראות הפורשה? אני לא יודע מה להגיד לך, אני צריך לדבר... תן לי טלפון של בחור בבקשה. פשוט תן לי טלפון שלו בבקשה. אילן, תכבד אותי, חבל, אנחנו יודעים, אילן, חמוד, בוא תקשיב, אילן, תקשיב רגע חמוד, אנחנו יודעים איפה, בן שלי יודע איפה אתה גר בחיפה, נכון חמוד? נכון חמודי, אתה לא רוצה נבוא נבקר אותו, תן לי טלפון של בחור, בוא נסגור יפה עניין, עזוב אותך, אנחנו נשלם קומיסיון, אתה לא דואג, יש כבוד פה ממשפחה, הכל בסדר, מה הטלפון שלו? על זאדה תביא את, הלו, מה הטלפון שלו? אני צריך להתקשר אליו. עכשיו אתה מביא לי טלפון, עכשיו! שנדידי דת! שנייה, חמוד, שנייה. אותם אתה קורא לי חמוד. סליחה, אני ככה... אבל אני חוזר אליך עוד 5 דקות, תביא לי טלפון עוד 5 דקות. תודה. אין בעיה. נו? זה לא הוא היה בסוף, זה מישהו אחר שהתקשר אליי דחוף פשוט. חשבתי שזה הוא חזר אליי. אמר לך 5 דקות ועבר איזה רבע שעה. וואו, בסוף הוא לא יחזור אליי. עכשיו אני בלחץ, חבל על הזמן. קיצור, תקשיב, אילן, אל תסתבך עם החבר'ה האלה, אני מכיר אותם. זה גרוזינים, אחי, אבל זה לא סתם, זה סוחרי סמים מגרוזיה, זה על האיסטר, אחי. אל תתעסק, אל תענה לו לטלפון, אילן. חס וחלילה, אחי, שהוא לא ידע איפה אתה גר, הם משוגעים. אילן, אתה יודע אני אוהב אותך, אתה כמו אח. צחוקים וזה, אבל עכשיו אני רציני. אל תהיה בקשר עם אנשים כאלה. יש עליהם סיפורים על האיסטר שהם ערפו ראשים לאנשים ברוסיה, יענו, זה משהו מפחיד. הם פעם הסתבכו, לא יודע, עם איזה חבר של אחי, על האיסטר, אל תענה לו, תעלם. אתה יודע איך הוא אומר לי, אני יודע איפה אתה גר, אני זה... על האיסטר, אני מקווה שהוא לא יודע. מאיפה אני יודע? עכשיו מה שהקטע, שהוא רוצה את הטלפון של זה עם הפורס ולא... תן לו את הטלפון, תשתחרר ממנו, למה אלה נתפסים לך... אבל שלא נתתי לו את הטלפון, עכשיו הוא אמר עוד 5 דקות להתקשר אליי, הוא רוצה שאני אתן לו את הטלפון, ולא
לא נתתי לו. כאילו, עכשיו אני מחכה לטלפון שיחזור אליי, שאני אתן לו את הטלפון של הבחור. אמר לי, טוב, תן לו את הטלפון. תן לו. תן לו. עכשיו אמרתי לו שהתקשר לו כמה דקות, הוא רוצה את הטלפון. הוא חזר אליי. תן לו את הטלפון ותשתחרר ממנו, אל תתעסק איתו בכלל. אילן, זה רוצחים, הוא יכול לבוא אליך לבית, זה אנשים על האיסטר, אין כאלה דברים בארץ, זה משהו מפחיד. הם משוגעים, יש להם איזה מסעדה בתל אביב, על האיסטר, אתה לא מבין מה הולך שם. מכות רצח שם כל יום במסעדה, אתה כמו מערף פרוע. יאללה, למה לא נתתי לו את הטלפון? עכשיו הוא אמר שעוד 5 דקות הוא יתקשר אליי ושאני אתן לו את הטלפון. תן לו את הטלפון, שחרר ממנו, והעיקר שירד. אבל הוא לא חזר אליי עוד. וואי. אני מקווה שהוא יחזור אליי, שנבוא אליי הביתה, המבגר הזה. טוב, תודיע לי מה קורה, וואלה, אם הייתי מכיר אותו הייתי עוזר לך, אבל אחי, אני גם מפחד להיכנס פה לתמונה. אני ראיתי אותם פעם, זה מפחיד, אחי. זה משפחה של משוגעים. הוא אומר לי, הבן שלו מתחתן עכשיו, לא? יש לו ילד בן 20 נוסע על מרצדס 500, אילן. ילד. כן, הוא אמר לי שהבן שלו מתחתן עכשיו, הוא רוצה לקנות לו את האוטו. מזומן במקום לקנות לו את האוטו הזה, וכמו מפגר, אני לא נתתי לו את הטלפון. ועכשיו, תשמע, אני לא יודע מי זה, אתה מבין? זה אדם מפחיד, אומר לי, אני בא אליך הביתה, אני יודע. טוב, בכל מקרה, תקשיב אם הוא מתקשר אליך. אילן, אל תדליק אותו, למה אלה מחפשים אתה יודע איך הם עובדים החבר'ה האלה. מה אתה מפגר, מה אתה דפוק, אתה אומר לו תקשיב, אלה מחפשים שתעשה טעות כדי שהם יוכלו ליפול עליך, ככה זה עובד, אתה מבין? הוא מחפש שתעשה איתו טעות, שיהיה לו סיבה לבוא ולסחוט אותך. תהיה נחמד, תן לו את הטלפון ותשתחרר ממנו, תגיד לו שלום וביי. אבל הוא לא התקשר אליי. לא משנה, תקווה שהוא לא יתקשר אליך. אבל תשתחרר ממנו, אתה מבין? איזה טעות שלא נתתי לו את הטלפון. טעות. על טעות כזאת אתה יכול לשלם, למה הם משוגעים אלה. הוא לא נדלק עליך, נכון? מה זה נדלק? חבל לך על הזמן. אתה רציני? הוא רוצה להרוג אותי, אני יודע איפה אתה גר, אני רוצה את הטלפון, אני זה. עכשיו, הוא בהתחלה אמר לי, אל תיתן את הטלפון. ככה חזרתי, אמרתי, תשמע, אני רוצה לתת לו את הטלפון. הוא אמר לי, טוב, תיתן לו את הטלפון. עכשיו אני מחכה שיחזור אליי, אני עוד 5 דקות יחזור אליי, עברנו יותר מ5 דקות. חכה שנייה, חכה רגע, הנה. בועז! אתה זוכר את זזה? זזה, נו, ההוא עם המסעדה. רגע, אילן, אחי, בטלפון השני. נכון. קיצר, תשמע, יש לי פה חבר שבטעות הסתבך איתו. אתה לא מכיר אחד, אילן פייביש. אתה יודע, אתה לא זוכר איך שאמרתי. אתה פעם ראית אותו במפגש. בקיצור, הוא לא יודע איכשהו הזזה הזה הגיע אליו, אני יודע מה, מסכן. הוא נפל עליו עם מכונית, משהו למחירה, ואילן איכשהו הדביל הזה עשה עליו, אתה יודע, התחרקש איתו קצת, והוא התעצבן. מה? לא. וואי. אילן, אתה בבעיה, אחי, אתה בבעיה רצינית. בועז אומר פה שזה על האיסט, כן, משוגעים אלה. הם יפלו עליך עכשיו. לא, אני אביא לו את הטלפון, אבל הוא... טוב, בועז, רגע, בועז, בסדר, נדבר איתך, יאללה, ביי. קיצר, אילן, תקשיב, אלה... טוב, תקשיב, הוא שיתקשר אליך, תן לו את הטלפון ותגיד לו שאתה חייב ללכת או משהו כזה, תשתחרר ממנו. ותקווה שהוא לא יודע איפה אתה גר וזה, ותוריד את ההודעות המטומטמות האלה מהאינטרנט, כי אתה רק מסתבך מזה. איך אתה מסתבך עם כל המשוגעים? תאמין לי, הגעת לעולם התחתון הגרוזיני, הגעת. שתהיה לי בריא. רגע, אבל עכשיו כאילו הוא אמר שהוא 5 דקות להתקשר, אבל הוא לא התקשר. טוב, תקווה שזה יישאר ככה. עדיף שהוא לא יתקשר. עדיף שתברח מהארץ. למה? איזה משוגעים אחושילינג. אילן, יש עליהם סיפורים אלה שהם עשו איתם טעויות ברוסיה, איזה מישהי הורידו לה את הראש, גלגלו אותו בשטיח. לא רוצה להלחיץ אותך, כן? אבל זה אנשים, זה לא אנשים בריאים בראש, זה גרוזינים, זה פרימיטיביים, חבל לך על הזמן, אילן. דבר איתו יפה, תשתחרר ממנו, תגיד לו, אתה יודע, יענו, תהיה מאוד מנומס, תן לו את הכבוד שלו, ותשחרר אותו, אילן. בסדר, תירגע, יהיה בסדר. אני אדבר עם אחי, אולי נדבר איתו, לא יודע, אחי גם מפחד לדבר איתו. טוב, יאללה, דבר איתי, אילן, אני חייב ללכת להתאמן.
אל תדאג, יהיה בסדר, מה אתה בלחץ? טוב. ביי. הלו. שלום, ערב טוב. הלו, אילן. כן. זזה. כן, אתה רוצה אני אתן לך את הטלפון? בבקשה. אין בעיה. 050. רגע. 050. כן. 553. רגע, אילן, רגע. אין בעיה. 553. 050. כן. 530. 530. 74. כן? 79. בסדר גמור. איך קוראים? רגע, הלו. רגע. כן. למה ממהר? רגע, יש לנו כמה דברים לדבר. איך קוראים לבן אדם? איציק. כן. בסדר. עכשיו, אילן, שאלה משפחה, יש לי שאלה אליך. אתה מגזין, כן? כן. יש מגזין. כן. איך קוראים מגזין שלך? טורבו. אתה עובד במדפיס מגזין? יש כמו מגזין אוטו וכל זה. זה משהו בסגנון, כן. אתה מחפש שותף במגזין. לא, אני עובד לבד, אני לא עובד עם שותפים. לבד, אתה עכשיו תעבוד עם שותף, חמוד, בסדר? תקשיב רגע. בן שלי זזה הקטן, כן? מחפש עכשיו, רוצה עבודה, מתחתן. כן, אני יודע שהוא מתחתן, אתה אמרת לי. אנחנו רוצים, מכניסים שותף איתך במגזין. לא, תקשיב, זה לא עבודה שאני חי ממנה. אני עובד באיזה מפעל, זה סתם ככה באינטרנט שיש לי. אז איך קוראים למגזין? זה טורבו, אבל אני לא מרוויח מזה כסף. בסדר. זה סתם, אני מצלם, אני מדבר עם חברים, זה לא עבודה שלי. זה לא עבודה, אין לי שותף וכל הדברים האלה. רגע, מה השם של מגזין באינטרנט, איך קוראים אותו? טורבו. ממחר אני רוצה, קוראים לו זזה מגזין. איך אני עושה? אני שולח מישהו, משנה שם, שם באינטרנט לוגו זזה, כמו במסעדה. לא, תקשיב. רגע, חמודי, אתה אולי לא מבין מה מדברים איתך פה, כן? אני מחר שולח בן אדם, משנה הכל, אין בעיה. אתה תקבל כמה? $5,000, מגזין של בן שלי, כן? אוקיי. בסדר? תקשיב, בבקשה. כן, אני מבין מה שאתה מדבר, אבל זה משהו שסתם זה בין החבר'ה שלנו. אז עכשיו זה יהיה בין החבר'ה שלנו. אתה נגמר חבר'ה שלך, בסדר? אתה דיברת לא יפה, צריך מקבל עונש. תשמע, יש... תקשיב, אני מתנצל, אני לא מדבר ככה עם אנשים, אני לא בקטע של עונש וכל הדברים האלה. אני נורא מתנצל, אני לא באתי לפגוע בך בכלל. בסדר, אני מבין, אבל תראה, צריך מתפרנסים, נכון? בן שלי בחור מאוד רציני, אילן, תקשיב, זה בחור רציני. בסדר, אבל זה לא בקטע של פרנסה, אני לא בקטע של פרנסה, זה סתם, אני שם תמונות של החברות שלי, אתה מבין? עוד לא מתעסים ככה שתשאל אם מישהו זה טוב. רגע, אילן, אתה גר בחטיבת גולני, נכון? בחיפה. הלו. מה זה משנה איפה אני גר? אני שואל שאלה, רגע, אילן, למה? אנחנו חברים, ואתה גר בחטיבת גולני, נכון? אני שואל שאלה, כן, אתה גר שם? נו, אז אני רוצה להבין למה. אני אגיד לך למה, תחכה 5 דקות, תבין. אני בא אליך עכשיו, נעשה פגישה מסודר, מה הבעיה? אני כרגע בכלל לא בבית. אתה תהיה בבית, אתה תראה. אני לא בכרמל בכלל. יש לך, תקשיב חמוד, אני בא מתל אביב, יש לך 40 דקות, אתה תהיה בבית, אין בעיה. תקשיב, אני בא עם, רגע אילן, אני בא עם אח שלי גוצ'ה, אנחנו מדברים, סוגרים עסק. ומזל טוב. לא, אבל זה לא עסק חמוד. סליחה, זזה, זה לא עסק. אני פשוט בכלל עובד באיזה מקום, וסתם אני שם תמונות, זה לא עסק, אני בכלל חשבתי להוריד את זה, למה זה...
בסדר, לא נורא, זה תקשיב, זה, אילן, חמוד, זה לא משנה, זה בשביל שיהיה לבן שלי מגזין, אני תמיד רצה. בסדר, אבל אי אפשר לעשות את זה, אני אומר לך... לא, מותק, אין אי אפשר. כשרוצים אפשר ואתה תרצה. אתה תראה היום בלילה, אתה תרצה. תסמוך על זזה, אתה רוצה. אתה יהיה בסדר, לא לדאוג. אני בא, תתכונן, חמוד אני בא אליך, יהיה בסדר, עוד שעה אני אצלך. תקשיב, בבקשה. אני לא רוצה להיכנס איתך לעימותים, אילן, מתוק שלי, חמוד, אתה לא נכנס לעימותים, אתה לא יכול להיכנס לעימותים. אנחנו באים, הכל כמו משפחה, אין מה לדאוג, שום עימותים, אתה... אני לא דואג, אני רק מסביר לך שזה... אילן, אילן, רגע, אתה רוצה לפגוע בי? אתה רוצה פוגע בי? חד וחלילה. כי אתה עכשיו גורם לי להרגיש כאילו אתה פוגע בי, כן? אתה פוגע בכבוד שלי, כן? לא, חד וחלילה. אז בוא ניפגש, אני מביא כוס קפה איתי בתרמוס. אילן, זה דור, אני מפגר. תקשיב, אני בכלל באיזה חתונה, אני יצאתי החוצה כי אמרת לי שאתה מתקשר. אני בכלל לא בבית, אני לא יכול לעזוב אותם עכשיו, גם לי אין לי אותו, אני לא יכול לעזור, אני תמיד באנשים. אילן, זה דורון, יא דביל, מסתלבטים עליך. מי זה? זה דורון, יא מפגר. איזה דורון? דורון וולבו, יא אידיוט. אתם עושים לי לצחוק, למניאק? הכל בסדר, תירגע, אין זזה ואין אף אחד, מה אתה נכנס? תגיד לי, אתה בשקט? אתה עושה לי התקפות לב, אתה מניאק. אילן, תירגע, הכל בסדר, אין זזה ואין כלום. אז אתה חושב לעשות את זה עם איתי? הכל בסדר, אל תדאג.